ז'נט, כבר בת 80, אני זוכר אותך שהיית כזאת קטנה. הגעת לגבורות, את גיבורה? מזל טוב מכל הלב, תמשיכי ככה. זאת שאלנה כל כך מתרגשת שהיא לא ממש מצליחה להפעיל את המצלמה, אבל ההתרגשות היא כל כך גדולה שכינסנו את כל הכנסת כדי לאחל לך, ג'נט. יום הולדת שמח, 80 בגבורות, ואני יודע שאת גיבורה. אני רוצה לאחל לך עוד שנים רבות של אושר, טוב, נעימים, שרק יהיה לך טוב. אשרי וגם בגיל הזה יתגשמו כל משעות לבך לטובה, שתזכי להמשיך לאהוב את המשפחה והם יחזירו לך אהבה בחזרה, שתרבי רק אור וטוב. אנחנו אוהבים אותך, ג'נט, עד 120 לפחות. סבתא ג'נט, שכה רגע, אמרו לי שאת בת 80, ציפור מתוקה שכמותך. רציתי להגיד לך הרבה מאוד מזל טוב. אגב, 80 זה 83 החדש, אז תרגישי טוב עם עצמך, כן? אני אוהב אותך, תמשיכי לפזז, וג'נט, ג'נט, שיש כבר מולש, בוטואז' וממור, ג'נט. אהלן ג'נט יקרה, שמעתי שאת חוגגת יום הולדת בקרוב, רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב. רק בריאות, רק שמחה ומוזיקה טובה, נשיקות. ביי. ג'נט, המון מזל טוב ליום הולדת ב-80 שלך, זה מדהים! שיהיה לך המון בריאות ואושר ושמחה ונחת והמון אהבה. יאללה, יום הולדת שמח ג'נט, ליום הולדת 80, גם בשמיים. מזל טוב. שלום ז'נט, מה שלומך? אומרים שיש לך יום הולדת, אז רציתי רק להגיד לך מזל טוב ושיהיה לך כל טוב ועוד הרבה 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 שנים טובות ובריאות ו... מי חוגג את 80? מי? ז'נט, נשמה טהורה, אני מאחלת לך מזל טוב, שתהיי תמיד מאושרת ושמחה ומוקפת באנשים ובמשפחה שאוהבת אותך ושאת אוהבת אותם. את האישה הכי מגניבה בסביבה, אין ספק. את נראית מדהים, אני מאחלת לעצמי לראות כמוך בגיל שלך. אני אחר כך אקח ממך כמה טיפים. אוהבת אותך, תהני, תהני מהערב שלך, אין עלייך, נשיקות. מזל טוב! ז'נט יקרה, יום הולדת שמח ומאושר. האמת שבמקום לעשות לך ברכה, הייתי שמחה לשמוע ממך איזה כמה מסרים או פנינים ככה לחוויותך עד כה. ואני מאחלת לך שהשמונים הבאות ירגישו כמו רעננות כמו 20 ומלאות חוכמה וניסיון. אני מקווה שאת מוקפת באנשים אהובים ונפלאים ש... ממלאים אותך באנרגיה טובה ושאת שמחה להם ושמחים לך וכל טוב, אהבה, בריאות, חוויות נפלאות ומוזיקה טובה זה בריאות לנפש. המון המון תודה מרינה, ביי ביי. ז'נט שלום, אני מבין שאת בת 80, כדאי לך להסתיר את הגיל הזה כדי שאנשים אחרים לא יבעלו, שיהיה לך מזל טוב ותהיי בריאה כל החיים שלך. היי ז'נט, שמעתי שיש לך יום הולדת, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, באמת ברכה והצלחה ברוחניות ובגשמיות שיהיה לך ושוב הדעת ונחת אמיתית והמון המון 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 בשורות טובות ואני מקווה שנתראה רק במקומות טובים, ביי ביי. שלום ז'נט יקרה, תרשי לאחל לך הרבה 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 מזל טוב לכבוד היום הולדת, בריאות, שפע ואושר, שתמיד תהיה מוקפת באנשים שאוהבים אותך כל כך, נשיקות, שניפגש בשמחות, מזל טוב. ג'נט, שכנתי היקרה, אני מתגעגע אלייך. איזה כיף, שמעתי שאת חוגגת 80, עד 120 בעזרת השם. אני זוכר אותך מה זה לטובה מהבניין. חוץ מזה שהזעתות של אחוזי הוא אהוב עליי, את השכנה שלי מדיזינגוף 191. אז אני מאחל לך אריכות ימים בעזרת השם, בריאות, שמחה, שתמשיכי להגשים חלומות. שתזכי להמשיך לשמוח בילדים ובנכדים ובנינים בעזרת השם ובכל מה ש... בכל מה שהלב שלך רוצה. נשיקות, חיבוק גדול מהשכן. ביי. ז'נט יקירתי, שלום לך, כאן צביקה הדר. אני רגע לפני הקלטת התוכנית באולפן,
ושמעתי שאת חוגגת יום הולדת 80, תפור חמסה שום בצל, שתהיה לי רק בריאה, שתהני מהילדים ומהנכדים ומהנינה, ושתעשי כיף איתם, ושתהני מהמשפחה, ושתהיה לי רק בריאה, ותזכרי, 80 זה ה-60 החדש. מה זה? כלום, קטן עלייך. אז יאללה, תעשי כיף, רק בריאות, ורק בשמחות חיים שלי. כאן צביקה הדר גאה לברך אותך. מזל טוב. ז'נט יקרה, את בסך הכל בת 80, בפעם הראשונה, ומחכות לך עוד הרבה שנים רבות של אושר. אני מתקרבת אלייך, ואני מאחלת לך באמת הרבה אושר ונחת מכל הסבבים אותך ומעצמך. היי ז'נט, שמעתי שיש לך יום הולדת 80, אני רוצה לאחל לך הרבה הרבה מזל טוב, בריאות ואושר ונחת, הרבה אהבה, ימה. מזל טוב ג'נט, הסבתא הכי מדהימה שיש, אני זוכרת אותך מאלף דלת גורדון, אנחנו אומרים שנעמי ודוד, ואי אפשר לשכוח איזה סבתא מעולה את, וכמה את מקסימה ויפה, ואנחנו מאחלים לך המון מזל טוב, ושיהיה לך הרבה נחת מהמשפחה שלך, ושתעשו חיים, ושתהנו, ושתהיי בריאה, ואני אוהבת אותך, ואנחנו אוהבים אותך, ועכשיו מנשה, אתה יכול לברך את ג'נט בעיראקית? מזל טוב לג'נט, הרבה נחת ובריאות. ז'נט, כבר בת 80, תהי בריאה, אני זוכר אותך כזאת זרירה כבר, איך הזמן טס, את לא נראית אפילו 77 את לא נראית. אז שיהיה לך אמור מזל טוב, בריאות, הצלחה, עושר, ושתהיה מאושרת ממה שהנענת לך קדוש ברוך הוא, ברוך השם, בריאות והצלחה וכל טוב, נשיקות. ז'נט המקסימה, אני רוצה לאחל לך מזל טוב ענקי ליום הולדת. 80 זה גיל מדהים, תהני מכל החלומות שנשארו לך להגשים, עוד 40 שנה. זהו, בריאות, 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 ויאללה, הפועל, נשיקות, אוהבים אותך. היי ז'נט, שמעתי שאת חוגגת יום הולדת 80, גיל מאוד מיוחד, אני רוצה לאחל לך הרבה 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 מזל טוב, הרבה הרבה בריאות, עד 120, שמעתי גם שאת אוהדת את הקבוצה, אז בעזרת השם ביחד נזכה באליפות, הרבה הרבה בריאות כמו שאמרתי, מזל טוב, ביי. Hi Janet, I just want to wish you happy birthday on your 80th. I want to wish you 80 more at least. All the best. One. Janet, יום הולדת שמח, עד 120.